שמי לאה ויץ מתל אביב. אני הייתי חולה כמה שבועות עם השפעת הנורא שכולם מפחדים מזה ויצאתי. אז חשבתי שמגיע הזמן לבוא ולתת תודה לאל. אני באה לפעמים ואיזה שמחה יש לי. ואני יודעת שבא משמיים. ועוד פעם, ועוד פעמים שאני באה, יש, אני עצובה מאוד. ויש לי כמו אבן על הלב שההרגשה שאני חייבת להתפלל. ולפעמים אני לא יודעת על מה אני מתפללת. בסרט הדיבור כתוב, I am the Lord the God who brought you out of the land of Egypt. You shall have no gods before me. לדעתי, עם ישראל, אנחנו צריכים ביחד, בלי חברים מחול, רק יהודים ביחד,